לגדל ילדה כזאת בבית ממש לא קל. זה מתחיל מהבוקר. קשה לקום בבוקר בגלל שעד מאוחר עושים שיעורי בית. בהתחלה כשרק הגעתי לאימון בגיל 3.5, אמא אמרה לי לכי תנסי, יהיה לך טוב שם. הייתי ממש שמנה, אבל המאמנת הסתכלה עליי כאילו אני אדם לא נורמלי. כולם היו שם כאלה רזות ויפות ואני הייתי שמנמנה. מתוכה מיד הייתי בולטת. אבל ממש לא רציתי ללכת, אמרתי לא אמא תבואי איתי ותעשי איתי את כל התרגילים. כל זה עבודה קשה ומפרכת שכל יום אתה הולך לשם, עובד 4-5 שעות כל יום, ברוב יום שבת זה תחרויות, אז לפעמים אין מנוחה ואין חופש. אני אישית מאוד אהבתי התעמלות אומנותית שהייתי ילדה קטנה, אבל כשרציתי להתחיל כבר היה מאוחר. הייתי בת 8 והייתי זקנה להתעמלות אומנותית. אז בגלל זה שלחתי אותה בגיל 3. בהתחלה ממש פחדתי כשמרימים אותי בפחד גבהים, וכל הזמן הייתי תלויה בבן זוג שאם אני אפול זה תהיה אשמתו, ואם אני לא ארפיק ידיים ואני אפול זה יהיה אשמתי. קשה אחר כך לחזור אחרי בית ספר וישר לרוץ לאימונים, כי יש לה חצי שעה בין בית ספר לאימונים שהיא צריכה גם לאכול, גם להתלבש, גם לעשות תסרוקת, כי אסור להגיע במצב אחר לשם. לא מקבלים שם, הבנה שלו, הילדה שלו מתלבשת כמו שצריך. אני לחוצה יותר מדי, אני נכנסת לתוך המשטח, אני מסתכלת על כולם, אני נלחצת רק פי 100 יותר, ואני עומדת בפוזה של ההתחלה, ואז מתחילה המוזיקה, ופתאום אני לא רואה כלום, אף אחד לא מולי, ואני חושבת רגע, ממי אני צריכה להילחץ, אין פה אף אחד. שהיא תמשיך, בגלל שהיא מצליחה, ואנחנו רואים שהיא מצליחה. המקום הראשון, אלופת ישראל, מראשון לציון. עם תוצאה 30.86. סגניתה עם תוצאה 28.03, נוי מכפר סבא.